אז בעוד פחות משעתיים, בית"ר ירושלים תחל עוד מסע אירופי, בתקווה שלא יסתיים כמו הניסיונות הקודמים. אילן גופר חוזר לטירונות של הירושלמים במגרש של הגדולות. זה כבוד, זה בית"ר, בכל מקום. יא יא יא, בוא תראה מה פה יהיה. ביתר ירושלים התחילה את ההרפתקה האירופית שלה ב-93 אחרי אליפות מרשימה כמה חודשים קודם. גרשנייב נאלץ לוותר על השפם. יש אליפות, לא עושה. אבל די מהר גילו הירושלמים החמים שקר שם בחוץ. אנחנו לא הכרנו, אנחנו באנו למקומות שאנחנו לא ידענו בכלל אף פעם איך מגיעים לשם בכלל. ניסינו להשתפר, ניסינו להבין את אירופה, אבל לזמן יש את התוצאות שלו. בוא נאמר, היינו עדיין טירונים, אני הייתי טירון עדיין. יא יא מה יהיה. שלוש שנים עוברות, וביתר נכנסת לספר הביזיונות של הכדורגל הישראלי באירופה. כל השבוע לפני כן סיפרו לנו שאנחנו הולכים לשחק כנגד דייגים. התכוננו כאילו למשחק נגד דייגים. לא האמנו שהם יכולים לבוא ובטדי, ולתת תצוגה כמו שהם נתנו. בו דוגלים את הנורווגית, מגיעה לארץ ומנצחת 5-1 בירושלים. חשבנו שאולי זה משחק קל, וכשהגענו לשם אלה היו ממש שברים, אלה היו שחקנים גבוהים, חזקים. המזל היחיד של ביתר באותו משחק היה שהוא לא צולם. באנו וחשבנו שאנחנו הולכים לנצח אותם בהליכה, היינו אחרי שנת אליפות, היינו קבוצה טובה, וקיבלנו בראש. זו הייתה פשלה רצינית שאני אישית שיחקתי ומתבייש. אחרי טראומת גלים שיפרה ביתר לפחות דבר אחד, את טדי נעלה להפסדים. ושלוי משתלט, ושלוי במצב מצוין, ופישון מחזיר לשלוי, וזה צריך להיות 2-0. איזה יופי! ניצחון על ברוז', ניצחון על בנפיקה וטקו מול ספורטינג ליסבון היו תוצאות מכובדות. עוד אחד, כן! אלא שמחוץ לירושלים, זה כבר היה סיפור אחר לגמרי. שפתאום ממתינים להגבהה. ושלח עושה את השער. אני מבין שאתה שופך מלח על הפצעים, הגיע 6-0, והגיע 4-2, והגיע כל המספרים שאתה אומר אותם. אני חושב שגם הפועל תל אביב וגם מכבי חיפה למדו מהטעויות שלנו. אנחנו התחלנו את השנים הראשונות באירופה, ועשינו טעויות, ולא התכוננו נכון. ודרור קשטן, שהיה מאמן של ביתר ירושלים, בעונות האלה שהיו הפשלות וההפסדים האלה, למד מכל הניסיון הזה. ואני לפעמים מצטער שאני לא נמצא עכשיו בתקופה הזאת, שיש את הכספים ויש את המשאבים בביתר ירושלים, ואני בטוח שאם זה היה היום, הייתי יכול להגיע עם ביתר להישגים. 26 משחקים שיחקה ביתר באירופה. 10 ניצחונות יש לה, 11 הפסדים ו5 תוצאות תיקו. היו משחקים נגד פולנים, מולדובים, בלגים, נורווגים ועוד. דנים עוד לא היו. הנה הזדמנות מצוינת להתחיל חשבון חדש בפלוס. יאללה יאללה יא ביתר, איזה יופי של קבוצה, איזה... יהיה קשה מאוד לביתר, אבל אתה יודע, אם מכבי תל אביב יצאו לאנדורה והפסידו שם, ההפרשים בין ביתר לקופנהגן הם הפרשים יותר קטנים. עם כל הרכש שיש היום בביתר ירושלים, אני מאמין שהם... יוכלו לעשות ולהגיע, יכולים להגיע לתוצאות יפות מאוד. סוף סוף הגיעו בעלי מקצוע לביתר ירושלים ולא אנשים שלא מבינים כדורגל. אני מקווה בשביל ביתר ירושלים שייצגו את ביתר בכבוד ואת את ישראל. דוד חפוטה מתגלגל בקברו.